בשביעי ושמיני אנחנו טיפלנו בכמות הפצועים זהה לגמרי למה שהיה צוק איתן כולו. הגעתי לפה, הוזמנתי על ידי אנשים יקרים ומאוחדים בשביל לראות את אותם פצועים שראיתי אותם ברגעים הכי קשים, חלקם אפילו בלי הכרה, בטיפול נמרץ, מאושפזים, והיום אני ממש שמח לראות אותם איך הם משתקמים, וחלק השתקמו לבד דרך מאוד ארוכה בעזרת המקום הנפלא הזה. זמן מלחמה, אני טיפלתי בפצועים שהגיעו מאותם יחידות שהבנים שלי שירתו. הילד שלי מהשטח סיפר לי שהוא מחליף את הפצוע הזה בצוות, ורק שואל אותי מה שלמה, ומוסר דש מהצוות, וממשיכים את הלחימה. יש לנו הפתעה כאן היום. בואו, בואו, זה היה חשוב לי. פעם אחרונה ראיתי אותך רופקי. תגיד, אני עושה סלפי, אני שולח לחבר. אני לא ידעתי שאני אפגוש אותך. כאילו התמונה האחרונה, אתה פצוע טיפול נמרץ, זה מה שאני זוכר עליך.